טוב, שבת נקרא על הכנסת אורחים של אברהם אבינו, יום השלישי למילתו, הוא יושב פתח האוהל כחום היום. לפני שישב אברהם אבינו בחוץ, אומר המדרש, שלח קודם כל את אליעזר, לך תראה אם יש אורחים בחוץ, תכניס אותם. חוזר אליו אליעזר, מה אומר לו? אדוני אברהם, אין, חמה יצאה מן ארתיקה, אין יוצא ואין בא. מה עושה אברהם אבינו? והוא בעצמו יושב פתח האוהל כחום היום. אדם מחכה לילד שלו בלילה, לא מגיע, הולך מסתכל בחלון. אם אתה מסתכל בחלון, זה יזרז אותו להגיע יותר מהר? זה לא יזרז אותו. אבל אני רוצה לראות אותו, אם הוא מגיע מהחלון הזה, מהחלון אחר. והוא בעצמו, אברהם אבינו, יושב פתח האוהל כחום היום. אומרים המפרשים, כל מעשיהם של צדיקים, איך נעשים? בזריזות. איפה אנחנו רואים? אצל אברהם אבינו. איך שהוא מזהה את שלושת המלאכים, רואה אותם יורדים בתחילת השביל, מה כותבת התורה? וירוץ לקראתם מפתח האוהל. בן כמה היה אברהם אבינו באותו הזמן? 99, יום השלישי למילתו. מה עושה אדם בן 99, יום השלישי למילתו, באי בי אותם כואבים? רץ כדי לקבל את האורחים. שב במקום שלך, רגיל, הם יגיעו לפה, תציע להם בנימוס שיכנסו. רק מזהה אותם אברהם אבינו מלמעלה, וירוץ לקראתם מפתח האוהל, ומתחיל להתחנן אליהם. אמנם מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. טוב, אחרי שאברהם מקבל הסכמה מהם שהם מעוניינים להיכנס, מה כותבת לנו התורה? וימהר אברהם האוהל האל שרה. שוב פעמה, עניין של מהירות. וימהר. שימו לב מה אומר לאברהם אבינו, מערי שלוש שעים כמחסולת, לא שבע סירוגות, מערי, תעשי להם את זה במהירות. אל תחכי, מהר, מהר. וימהר אברהם, מערי. דרך אגב, אברהם אבינו שאנחנו רואים שהוא אומר לשרה שתעשה עוגות, הוא לא מסתפק להגיד לה רק לא שבע עשר עוגות. אברהם אבינו גם נותן לה את המתכון, מה צריך להכין? שלוש שעים כמחסולת. ממתי אברהם אבינו נהיה קונדיטור? בשביל מה אתה צריך להגיד לה כמה שמן לשים, כמה סולת, כמה קמח? היא כבר בתשעים, לא? היא ערכה איזה אדם או שתיים בבית שלה בתשעים שנה האחרונות. אברהם אבינו גם נותן לה את המתכונת, ותעשי את זה איך? במהירות, מערי שלוש שעים כמחסולת. אחר כך איך כתוב? ואל הבקר רץ אברהם, שום פעם בריצה. ויקח בן בקר רחבתו ויתן אל הנער. מי היה הנער? ישמעאל. גם הוא יום השלישי למילה שלו, וימהר לעשות אותו. תעשה את זה מהר, תעשה את זה בזריזות. והמדרש כותב את הידוע שברח לו פר אחד ורדף אחריו עד איפה? עד מערת המכפלה. אדם יכול לרוץ אחרי פר, ועוד בגיל 100, אבל כל מעשיהם של צדיקים, מרחק עצום. כל מעשיהם של צדיקים בזריזות. אברהם אבינו סמל הזריזות. עד כדי כך, כותבת לנו הגמרא בפסחים דף ד' עמוד א', את הדין של זריזים מקדימים למצוות, מאיפה אנחנו לומדים? מאברהם אבינו, שנאמר, וישכם אברהם בבוקר. שם הגמרא כותבת, הגמרא שואלת לגבי בדיקת חמץ, למה אנחנו בודקים את החמץ מהלילה, אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר? הרי סוף זמן אכילת חמץ מתי? בשעה עשר, שעה רביעית מהיום. אז תבדוק בשעה רביעית, תבדוק בשעה עשר בבוקר. מה תגיד לי? זריזים מקדימים למצוות, שנאמר וישכם אברהם בבוקר. אז תבדוק בבוקר, למה אתה בודק בלילה? כל הדין של זריזים מקדימים למצוות מאברהם אבינו. אדם יכול לעשות לבן שלו ברית מילה כל היום השמיני, וביום השמיני מול בשר עורלתו. אתה יכול למול אותו בשמונה בבוקר, אתה יכול למול אותו גם כן אירוע ערב מ-4 ומעלה. אתה תזדרז לעשות לו את הברית בבוקר. למה? זריזים מקדימים למצוות. כל הדין של זריזים מקדימים למצוות למדנו ממי? למדנו מאברהם אבינו. וכאן באמת נשאלת שאלה עצומה. אתה אברהם אבינו מזדרז בשביל מה? מזדרז בשביל האורחים, מערי שלוש שעים כמחסולת, ואל הבקר רץ אברהם,
כדי לכבד את האורחים. אני מבין למה, איך כתוב, גדולה הכנסת אורחים יותר ממה? מהקבלת בני שכינה. אז אתה מזדרז, רוצה לזכות במצווה כל כך גדולה שהיא יותר גדולה מהקבלת בני שכינה, אני מבין. אבל אתה אברהם אבינו, למה אתה מזדרז לשחוט את הילד שלך? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? כהנה את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלה הוא שם לעולם על אחד הערים אשר אומר אליך. קדוש ברוך הוא אמר לו, מתי לקחת אותו? אולי שבוע הבא, אולי מחר, אולי עוד שבועיים. הוא לא אמר לו מתי. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא התכוון על מחר. למה אתה משכים בבוקר כל כך מוקדם לקחת את הילד שלך לשחיטה? ואם תשחט אותו לפני השקיעה, לא טוב? גם בסדר. ואם תשחט אותו בצהריים, גם טוב. אתה יודע מה יכול לעשות יצחק מנץ החמה ועד הצהריים, או עד לפני השקיעה? כמה תורה הוא יכול ללמוד? כבר אומר לנו התנא באבות, יפה שעה של תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, יותר ממה? מכל חיי העולם הבא. אז אתה מזדרז בשביל האורחים, אשריך וטוב לך, זה מצוין. אבל למה אתה מזדרז לשחוט את הילד שלך? מה העניין להזדרז לשחוט את הילד? אותו שאלה יש לנו גם כן על משה רבנו. משה רבנו נפטר באיזה גיל? 120 בדיוק. איך כתוב בפסוק? בין 120 שנה אנוכי היום. היום מלאו ימי ושנותיי, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עלה אל הר העברים הזה הר נבו, ומות בהר אשר אתה עולה שמה, ויאסף אל עמך. ברגע שתגיע להר נבו, זה הסוף, זהו, ויאסף אל עמך. אומרת הגמרא במסכת סוטה, דף י"ג עמוד ב', כמה מדרגות היה בהר נבו? 12 מדרגות היה בהר נבו. איך שאמר לו הקדוש ברוך הוא, עלה אל הר העברים הזה הר נבו, מה עשה משה רבנו? ופסען משה רבנו, איך פסע אותם? בפסיעה אחת. פסיעה של משה רבנו, פסיעה גדולה. כמה הייתה הקומה של משה רבנו? 10 עמות, 5 מטר. פסיעה אחת של אדם כזה גבוה, 5 מטר, על המקום הגיע לראש ההר. ופסען משה בפסיעה אחת, על המקום נפטר. אבל אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אומר לך, ומות בהר אשר אתה עולה שמה. אם תגיע ללמעלה, זה הסוף שלך. למה אתה לא עולה מדרגה מדרגה? תעלה עוד מדרגה ועוד מדרגה, עוד מדרגה. זה היה בבוקר שהוא עלה? בבוקר? לא כתוב מתי. לא, הוא נפטר בשבת. הוא נפטר בשבת. כן, לכן אנחנו אומרים צדקתך. ופסען משה בפסיעה אחת. בשביל מה אתה פוסע כל כך מהר? זהו, בשביל מה אתה פוסע? מי שזוכר את המדרש שקראנו בליל הושענא רבה, מדרש וזאת הברכה, שם כתוב על הפטירה של משה רבנו, נכון? משה רבנו מתחנן לקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ, אומר לו הקדוש ברוך הוא, זהו, אני הבטחתי שלא תיכנס, אתה לא נכנס. מה אומר לו משה רבנו? ריבונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ לכל הפחות בתור מה? בתור ציפור, בתור חיית השדה. אתה משה רבנו רוצה להיכנס לארץ בתור עוף, בתור חיית השדה. אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא פה אל פה, אתה מוכן לרדת ולהיכנס לארץ בתור עוף או בתור בעל חי. שבא הקדוש ברוך הוא ואומר לך, עלה אל הר העברים הזה, פתאום החיים שלך כביכול לא חשובים. ופסען משה רבנו איך? בפסיעה אחת, על המקום בפסיעה אחת. שוואי שוואי, לאט לאט, תעלה עוד פסיעה, עוד פסיעה, עוד פסיעה. אתה יודע כמה זה 12 מדרגות? יש בתי כנסיות, יש בתי כנסיות, התפילה בקומה שנייה. 12 מדרגות שאנשים יורדים, הוא מצליח להגיד את כל עלינו לשבח, את כל 10 זכירות ו-13 העיקרים גם כן, לא? זה בירידה במדרגות. בעלייה במדרגות, כל מדרגה, אתה יכול להגיד כמה פסוקים. למה אתה מדלג על זה? איפה הביטול תורה שלך, משה רבנו? למה פסען משה רבנו בפסיעה אחת? דרך אגב, הזכרנו, משה רבנו באיזה יום נפטר? בשבת, נכון? לכן אנחנו אומרים צדקתך. האחרונים שואלים, ופסען משה רבנו בפסיעה אחת. הרי אסור לפסוע פסיעה גסה. פסיעה גסה מה עושה? נוטלת מאחד מ-500 ממאור עיניו של אדם. איך משה רבנו פסען כולן בפסיעה אחת?
ודרך אגב, הגמרא שמה כותבת במסכת שבת, שאדם שפוסע פסיעה גסה אפילו ביום חול, נוטלת ממאור, אחד מ-500 ממאור עיניו של אדם, הוא מעדר לה, איך אתה מחזיר את זה? בקידוש הדבשים, שכשאתה טועה מהיין של הקידוש, זה מחזיר לך את הראייה שנחסר לך במשך כל השבוע. תראו, ליל שבת, טועם, טועם, רש"י במקום כותב טועם, כן? הוא מעדר לה בקידוש הדבשים, אומר רש"י שטועם מהיין, כן? וכשנכנסים לבית, מסתכלים גם כן על הנרות, נכון? זה גם כן עוזר לראייה. למה? כמה נרות יש לנו? שתי נרות. כמה גימטריה נר? 250. נר נר, כמה ביחד? 500. את ה-500 שהפסדנו בפסיעה גסה, אתה מסתכל על הנרות, זה מחזיר לך גם כן. אז משה רבנו פסען בפסיעה אחת. מה אם אחד מ-500 ממאור עיניו של אדם? למה משה רבנו לא חשש לזה? אלא משה רבנו רץ לדבר מצווה. לדבר מצווה מותר לפסוע פסיעה גסה, כפי שנראה בהמשך. לכן תראו איך כתוב בפסוק, ומשה בן 120 שנה לא קעתה עינו ולא נס לחו. מה זה לא קעתה עינו? מה פירוש לא קעתה עינו? אפילו שהוא פסע פסיעה גסה, זה לא גרע לו מהראייה. למה לא גרע לו מהראייה? כי הוא רץ לדבר מצווה. אם הוא רץ לדבר מצווה, מותר לפסוע פסיעה גסה. בכל אופן, אתה, משה רבנו, ממהר למיטה שלך. מהר, פוסע פסיעה גסה, איפה ביטול תורה? דקה אחת שהאדם בעולם הזה, כמה מילים יכול להגיד? 200 מילים. תעלה מדרגה, עוד 200 מילים. עוד מדרגה, עוד 200 מילים. יהיה לך 12 מדרגות, יש לך שעות של גן עדן. שמה אתה פוסע את זה בפסיעה אחת? איך קראנו חודש שעבר במפטיר של יונה? אחרי שהפילו גורלות ונפל הגורל על מי? על יונה. באים אליו, שואלים אותו, מי אתה ומה מעשיך? אומר להם, יונה, יודע אני כי בשלי השער הזה, אני השם. אמרו לו, טוב, אם אתה השם, תן לנו עצה. מה נעשה ואשתו קיים מעלינו? מה אומר להם יונה? סעוני והטילוני הימה. מה זה סעוני? אתה ספר תורה, צריך לעשות לך הקמה, וזאת התורה שעושה משה. קום, קפוץ למים, מה אתה רוצה? אתה אומר שבשלך השער הזה, תקפוץ למים. יונה, איפה היה נמצא? בירכתי הספינה. מה זה ספינה? יש אונייה ויש ספינה. ספינה זה החלק הספון, הפנימי. אונייה מה זה? זה החלק הגלוי. יונה ירד למטה לירכתי הספינה. אומר להם יונה, סעוני והטילוני הימה. 70-80 קילו. להרים אותו מירכתי הספינה עד למעלה ולזרוק אותו, כמה זמן לוקח? 5-10 דקות. יש כאלה שזה תפילת מנחה וערבית שלהם ביחד, לא? שתי תפילות אתה יכול להרוויח, או לכל הפחות תפילה אחת. יונה חס על הזמן שלו. משה רבנו מה עושה? הוא פסען משה רבנו איך? בפסיעה אחת. מה עם ביטול תורה? אברהם אבינו לוקח את הילד שלו, לוקח את יצחק לעקדה, מתי? על הבוקר, תשחט אותו בצהריים, תשחט אותו לפני השקיעה, תשחט אותו עוד שבוע, בינתיים הוא ילמד תורה כל השבוע. מה עם ביטול תורה? אלא, תראו, והקדוש ברוך הוא לא ציווה אותו מתי? צווה, הוא במשך היום, זה אותו דבר. מה העניין להזדרז לשחוט? להכנסת אורחים מובן למה אתה מזדרז, אבל לשחוט את הילד למה אתה מזדרז? היום נראה בעזרת השם, מה זה העניין של ריצה? מה העניין שאדם רץ? אז ככה, הגמרא במסכת ברכות, דף וו עמוד ב' כותבת הגמרא, אמר רבי זרע, אדם אסור לו לרוץ כשהוא יוצא מבית כנסת. למה אסור לו לרוץ כשהוא יוצא מבית כנסת? מי שרואה את הבן אדם עומד בקדיש האחרון, ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן, עושה שלום במרומיו, ברכו את השם המבורך, הוא כבר נמצא באוטו שלו. זה נראה מה? כתינוק הבורח מבית הספר, נכון? אל תצא פסיעה גסה כשאתה יוצא מבית כנסת. אומרת הגמרא, זה דווקא כשאתה יוצא מבית כנסת, אל תפסע פסיעה גסה. אבל ללכת לבית כנסת, יש מצווה לרוץ. יש על זה פסוק. מה הפסוק? שנאמר, נרדפה לדעת את השם. מה זה נרדפה לדעת את השם? תרדוף, תרוץ, כדי לדעת את השם, כדי להגיע לבית כנסת. ספר את הגמרא סיפור, כן? אומרת הגמרא, אמר רבי זרע, מרש, בהתחלה, כשהייתי רואה את הרבנים כשהם רצים בשבת לדרשה, הייתי אומר, הם מחללי שבת. למה הם מחללי שבתות? כתוב, אם תשיב משבת רגליך,
מה דורשת הגמרא? שלא יהיה. שלא יהיה הילוכך בשבת כמו מה? כמו הילוכך בחול. אני רואה אותם שהם רצים בשביל הדרשה. אמרתי, הרבנים האלה כולם מחללי שבתות. אחרי שראיתי מה שאומר רבי תנחום בשם רבי יהושע בן לוי, שמה? יש מצווה לרוץ לשמוע דבר הלכה ואפילו בשבת, ויש על זה גם פסוק. מה הפסוק? אחרי השם ילכו כאריה ישאג, גם אני בעצמי מה? התחלתי לרוץ. יש לך פסוק מפורש, אחרי השם ילכו כאריה ישאג, צריך לרוץ. אם פה אתה רואה שיש עניין לרוץ לדבר תורה, גם אני בעצמי שחשבתי שהרבנים מחללי שבתות, גם אני בעצמי מה עושה? גם אני בעצמי רץ לדרשה. דרך אגב, איך לומדים מהפסוק, יפה מאוד, איך לומדים מהפסוק שצריך לרוץ? אחרי השם ילכו, לא כתוב ירוצו. אחרי השם ילכו, מאיפה אתה רואה פה שצריך לרוץ? סוף הפסוק מה הוא? אחרי השם ילכו איך? כאריה ישאג. כשאריה שואג מה אתה עושה? אתה הולך או רץ? בורח. בורח. אז תרוץ לבית כנסת גם כן אותו דבר. אחרי השם ילכו, איך ילכו? כאריה ישאג. כמו שאריה שואג אתה בורח, תרוץ גם כן לבית כנסת אותו דבר. אריה שואג מי לא ילך. מסיים את הגמרא, אמר רבי זרע, שימו לב מה אומרת הגמרא, אגרא דפירקא ראתא. מה זה אגרא דפירקא ראתא? השכר של אדם שבא לשיעור ויושב שעה שלמה ולומד תורה, מה השכר שלו? הריצה. רגע, אני לא מבין. זה שהוא לומד שעה שלמה, אין לו על זה שכר? השכר שלו רק על הריצה? אומר לך רשי במקום, אתה יודע למה השכר על הריצה ולא השכר על הלימוד? רשי אומר, כי רוב אותם האנשים שיושבים בדרשה לא מבינים את הדרשה. אז על מה יקבלו שכר? רשי מתבטא בלשון עדינה, רשי לא אומר שרוב האנשים שבאים לשיעור יושנים, כן? רשי אומר שרוב האנשים שבאים לשיעור מה? לא מבינים את הדרשה. לכן על מה יקבלו שכר? אומר רשי, לכן אומרת הגמרא, יקבלו שכר על מה? על הריצה. אגרא דפירקא, השכר של לימוד תורה מהו? ריצה. אם אתה מבין את השיעור, אז ודאי שיש לך גם שכר על מה שלמדת. אבל אם באת, לא הבנת את השיעור, נרדמת, יש לך שכר. על מה אתה מקבל את השכר? על הריצה. ככה אומר לנו דוד המלך, דרך מצוותיך ארוץ, איך ההמשך? כי תרחיב ליבי. בונו של עולם, לכל דבר מצווה אני רץ. לקנות תפילין אני רץ, לבית כנסת אני רץ, לתפילה אני רץ, לקנות ארבעת המינים אני רץ, כל דבר שבקדושה אני רץ. באמת, צריך להבין, בשביל מה לרוץ ללכת לקנות תפילין? בשביל מה לרוץ לבית כנסת? צא בזמן, תגיע, הכל טוב ויפה. בשביל מה לרוץ? תראו, נביא דוגמה. אדם, יש לו עבודה, עובד במקום מסוים. הוא צריך להיות בעבודה כל יום באיזה שעה? בשעה 8 נגיד. אז הוא כבר 10 שנים יוצא בשעה 7:30 מהבית, עולה על האוטובוס, 7:50 יורד בתחנה, 8:00 מה? הוא בעבודה. מצוין. יום אחד 7:45 יש פקק עצום. הוא מסתכל בוויז שלו, מה רואה? אין, הפקק הזה יהיה עוד איזה 20 דקות, חצי שעה, אני מאחר לעבודה. אומר לנהג, תעשה טובה, תפתח לי את הדלת, אני רוצה לרדת. טוב. ירד מהאוטובוס והתחיל לרוץ. רץ, רץ, רץ לכיוון העבודה שלו. הגיע בשעה 8 בדיוק לעבודה, עולה במדרגות, מי רואה אותו? רואה אותו בעל הבית. תגיד לי, למה אתה כל כך מתנשף? למה ככה אתה רץ? אבל לא תשמע, לך תראה איזה פקק יש, הלוואי שישתחרר בשעה הקרובה. אני רציתי להגיע בזמן, רצתי כל הדרך. מה יגיד לו בעל הבית? טוב, תשמע, פעם הבאה אתה לא צריך לרוץ, פעם הבאה מה תעשה? צא מוקדם. הוא יושב ייתן לו איזה תוספת במשכורת? שום דבר. אין עניין לרוץ לעבודה, יש עניין מה? להגיע בזמן לעבודה. 8, מצידי תגיד שם המפורש בשבע, בדקה ל8 תגיע. יהיה לך קפיצת הדרך גם אפשר. תלך ברגל, תסע באופניים, זה לא משנה. אתה צריך להיות בזמן בעבודה. רצת לעבודה, אתה לא מקבל על זה שכר. אבל אדם שיש לו מניין בשעה 7:00 בבית כנסת, והוא קם ב6:30, והוא ב10:50 יוצא לבית כנסת, הוא מגיע 2-3 דקות ל7, ועדיין הוא מעשרה ראשונים, יש מצווה מה לעשות? יש מצווה לרוץ. אני יכול להגיע בזמן לבית כנסת, אני יכול להיות מעשרה ראשונים, אבל אפילו אחי יש מצווה לרוץ. בשביל מה לרוץ? אם אני מגיע בזמן, בשביל מה לרוץ? דרך מצוותיך ארוץ, כי תרחיב ליבי, אומר לך דוד המלך. תראו,
דוד המלך אומר לנו עוד פסוק, מה? חישבתי דרכי, איך ההמשך? ואשיב הרגלי אל עדותיך. מה פירוש המשפט הזה? חישבתי דרכי ואשיב הרגלי אל עדותיך. אומר דוד המלך, אני חישבתי דרכי, אני מחשב את דרכי ללכת לבנק, פתאום אני מוצא את עצמי איפה? בבית כנסת. אני חושב ללכת לקופת חולים, פתאום אני מוצא את עצמי במוסייף. אני חושב ללכת לאיזה מקום, לסופר, אני מוצא את עצמי בבית כנסת. חישבתי דרכי, חישבתי לאיפה ללכת, ואשיב הרגלי איפה? אל עדותיך. כל מקום אני מוצא את עצמי בבית כנסת. דוד המלך היה משתבח בזה. אני לא יודע לגבי דוד המלך. אני שואל אתכם על אדם רגיל. אדם רגיל אומר לאשתו, הוא הולך לקופת חולים, פתאום מוצא את עצמו בסופר של רמי לוי. מה זה אומר? אולי יש לו איזה אלצהיימר, לא? אולי איזה תחילת אלצהיימר. אתה אומר, אני הולך לסופר, אתה מוצא את עצמך בגן חיות. צריך לשים עליו פתק בסוף היום שידעו לאיפה להחזיר אותו, לא? אתה צריך לשים עליו איזה שלט, אתה לא יודע איפה הוא. דוד המלך בא ומשתבח בזה. מה אומר לך דוד המלך? חישבתי דרכי ואשיב הרגלי אל עדותיך. אני בא ללכת למקום פלוני, פתאום אני רואה את עצמי בבית כנסת. פלא עצום, מה השבח בזה? זה לא שבח אולי. אז ככה, שאלנו כמה וכמה קושיות וכולם בסגנון אחד, מה העניין בריצה? אומר לנו הרמח"ל, אפילו 400. אומר לך הרמח"ל בספר מסילת ישרים, מצווה הבאה לידך מהדין אל תחמיצנה. יש על זה פסוק גם כן. מה הפסוק? שנאמר, ושמרתם את המצות, אל תקרא את המצות אלא מה? אלא את המצוות. בא לידך לעשות מצווה, אם אתה דוחה את זה למחר, אם אתה דוחה את זה לאחרי שבת, אם אתה מתייחס למצווה כמו לדיאטה, הרי יש הרבה מקבלים על עצמם לעשות דיאטה, לא מעכשיו, מתי? אחרי שבת. אז למה אחרי שבת הוא לא מתחיל בדיאטה שלו? כי הוא לא אמר איזה שבת, אולי שבת הגדול, אולי שבת זכור, לא? הוא לא אמר איזה שבת, אז כל שבת הוא דוחה את זה לשבת אחרת. מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. באת לעשות מצווה, תעשה אותה מיד. למה? אם אתה דוחה את העניין, כן? אם אתה דוחה את המצווה, את קיום המצווה, לאט לאט מניעה, או שזה יתבטל לגמרי, או שתעשה את זה ככה משהו שהוא ערי, תעשה את זה משהו שהוא כבר בלי חשק, בלי שום דבר. עכשיו אתה שמח, עכשיו אתה מתלהב, עכשיו זה הזמן לקיים את המצווה. מצווה הבאה לידך מה? אל תחמיצנה, אל תחמיץ. כי אם אתה תחמיץ, תחכה עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, בסוף מה יהיה? בסוף לא תקיים את המצווה בכלל. זה המציאות. אתה צריך להיות זריז. ברגע שאתה מתעצל, העצלות מביאה לביטול המצווה. אומר לנו המערכו, מאיפה נובע הזריזות? מאיפה נובעת הזריזות? ומאיפה נובעת העצלות? אומר המערכו, האדם בנוי מארבעה יסודות. ארבעה יסודות שמרכיבים אותו. מה ראשי תיבות שלהם? הרמה. א', ר', מ', עין. א', מה זה א'? אש. אש. ר', מה זה? רוח. מ', מים. ועין, מה זה? עפר. כל מידה ומידה של האדם, השורש שלה באחד מארבע הדברים האלה. או אש, או מים, או רוח, או עפר. אדם שהוא קנאי, אדם שהוא בעל גאווה, השורש שלו מה? אש. יש אדם חנפן, יש אדם מדבר לשון הרע, השורש שלו מה? רוח. יש אדם שכל ימיו תענוגות, ממלון למלון. אתה מדבר איתו, הוא בלחץ. מה בלחץ? עוד לא הייתי בדובאי. זה הפחד שלו. לא היה בדובאי, הכל בסדר, הוא כבר היה בכל העולם. ממלון פלוני למלון פלוני, כל היום מונח. אדם כזה, השורש שלו מה הוא? מים. עין, מה זה עין? עיצבון ועצלות, זה השורש שלו ממה? מעפר. אז יש לנו ארבע יסודות שמחיים את האדם, כל מידה ומידה של האדם היא מתייחסת לשורש אחר. אומר המערכו, אש, מים, רוח, זה יסודות נלוות לאדם. המהות של האדם מה זה? עפר. למה המהות של האדם זה עפר? כי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם באיזה יום? ביום השישי. בשעה השישית הוא כבר גמר לקרוא שמות לכל הבהמות והחיות, אריה, נשר, חמור וכו' וכו', קרא לכולם. שהוא סיים לקרוא,
אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך איך יקראו? מה הוא אומר לו? לי לקרוא אדם. למה לקרוא לך אדם? כי אני נוצרתי ממה? אני נוצרתי מהאדמה. אדם תחילתו בעפר וסופו מה? סופו גם כן לשוב לעפר. אדם עפר. האדם נקרא על שם אדמה. אומר הרמח"ל, אם האדם נקרא בשם אדמה, זאת אומרת שהיסוד של האדם מה הוא? הוא עפר. מה זה עפר אמרנו? עצלות. אז הטבע של האדם מה הוא? עצלות. אומר לך הרמח"ל, מזה תבין למה האדם, הטבע שלו הוא עצלן. אתה בא אומר לו, תעשה דבר פלוני, מה הוא אומר לך? אין לי כוח. טוב, תעשה בכל זאת, טוב, נראה מחר. אולי שבוע הבא. תזכיר לי, בוא תעשה, תעזור משהו. תן לו כסף, מה נהיה? תן לו כסף, על המקום הוא רץ לעשות. למה? פה הוא כבר לא מתעצל. יש לו תמורה. אבל האדם, הטבע שלו, מה הטבע שלו? הטבע שלו זה עפר. כי עפר אתה ואל עפר תשוב. העפר השורש שלו זה עצלות ועצבות. אז האדם השורש שלו מה? שורש שלו עצלות. אומר הרמח"ל, אם האדם השורש שלו עצלות, בשביל לקיים את המצוות של הקדוש ברוך הוא, מה אתה צריך לעשות? הפך הטבע שלך. ואם הטבע של האדם הוא עצלות, אז הפך הטבע שלו מה הוא? זריזות. אתה רוצה לקיים את המצוות, אתה חייב מה להיות? אתה חייב להיות זריז. אדם הטבע שלו כבד, המלאך הטבע שלו מה? זריז. תראו איך כתוב בפסוק, והחיות מה? רצו ושוב. מה זה והחיות? מי זה החיות? יש שרפים, אופנים, מלאכים, חיות, כל אלה ממשפחת המלאכים. החיות רצו ושוב. החיות, המלאכים כל הזמן זריזים. האדם עצמו כל הזמן מה הוא? כל הזמן תראה אותו כבד. אומר המערכו, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עפר מן האדמה. ברא גולם, עפר מן האדמה, זה חומר, זה עצלות. ויפח באפיו מה? נשמת חיים. מה זה נשמת חיים? זה חלק אלוקה ממעל. אז כל בן אדם מה מחיה אותו? הנשמה. הנשמה זה המלאך שבו. כל החיים של האדם יש לו מאבק בין החומר לבין המלאך שבו. החומר, העפר שלו מה רוצה כל הזמן? כל הזמן רוצה על מי מנוחות ינעלני. כל הזמן רוצה לנוח. כל הזמן תן לו לישון, כל הזמן תן לו כמה שפחות לעבוד. איך אמר לי אחד השבוע? קורונה הזה זה משהו פנטסטי, שימשיך ככה. איך אתה אומר דבר כזה? אנשים מתים. אומר לי, לא, לא מתים מהקורונה. מה זה לא מתים מהקורונה? אומר, גם עכשיו העריכו את החלט, יהי רצון שיעריכו עוד פעם. הטבע של האדם ההוא, הטבע שלו זה עצלות, שימשיך קורונה, אני מקבל במספר חשבון שלי כל חודש כסף, ממשיך לקום בשעה 10, אין עבודה, לא צריך להרים, זה מצוין. זה הטבע של האדם. אבל המלאך שבו, המלאך שבאדם, מה רוצה כל הזמן? כל הזמן רוצה ללכת, רוצה לפעול. כי האדם זה עצלות, זה עפר. המלאך שבו כל הזמן מה? רוצה לפעול. האדם הטבע שלו זה עצלות, אבל הנשמה שברא בו הקדוש ברוך הוא, מה זה? זה המלאך. המלאך כל הזמן מה רוצה? המלאך כל הזמן רוצה לרוץ, המלאך כל הזמן רוצה להתקדם. תיקחו נשר, נשר גדול, יש לו כנפיים מטר, שתי מטר, הוא יכול לעוף, מלך העופות. שים לו ברגליים משקולות, בכל רגל משקל של 10 קילו, הוא יכול לעוף או לא יכול לעוף? הוא מנסה לעוף, אבל כל הזמן זה מושך אותו למטה. המלאך שבאדם כל הזמן רוצה שהאדם יעשה מצוות, אבל החומר של האדם, העצלות, מושך אותו כל הזמן לאיפה? מושך אותו למטה. אומר המערך הוא, האדם נקרא אדם על שם האדמה, אבל הוא צריך את האדמה לנקד, לא בניקוד של אדמה, בניקוד של אדמה. אדמה למי? אדמה לעליון. אתה האדמה, אתה צריך להיות מלאך, אתה צריך להיות דומה לעליון. אומרת המשנה באבות, אדם צריך לרוץ למצווה ולברוח מהעבירה, נכון? אומר היהודי הקדוש, מפשיסך האדם היהודי כל הזמן צריך להיות במצב של ריצה. או לרוץ למצווה או לברוח מהעבירה, אחד משתיהם אתה צריך להיות. יש לך כל הזמן מאבק בין החומר לבין מה? לבין המלאך שבך. המלאך שבך רוצה לרוץ. החומר שבך מה עושה? עושה אותך רדום, נותן לך להיות בתור עפר. מה זה עפר? עפר זה העצלות. אברהם אבינו יום השלישי למילתו, הוא פטור ממצוות הכנסת אורחים, כחום היום, הוא בגיל 100, כבר אדם כזה לא יכול להרע אנשים ולא יכול.
אברהם אבינו אמר, אם אני עכשיו אלך ויקנה לחומר שבי, אני לא אקיים את המצווה של הכנסת אורחים. מה עושה אברהם אבינו? וירוץ לקראתה מפתח האוהל. למה? כי אם אתה רוצה להתגבר על החומר, איך אתה מתגבר על החומר? בריצה. וימהר אברהם האוהל אל שרה. מהרי שלוש שעים כמחסולת, מהר, מהר, מהר. ואל הבקר אחר כך מה? רץ אברהם, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה תעשה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת את יצחק. לך תשחט אותו, לך תעקוד אותו. אני יכול עוד שבועיים, אני יכול עוד חודש. זה עדיין במסגרת הציווי של הקדוש ברוך הוא. מה עושה אברהם אבינו? וישכם אברהם מתי? בבוקר. למה? אם תדחה את זה לשבוע הבא, מה יהיה? זה ידחה לעוד שבוע, ומעוד שבוע לעוד שבוע. אחרי זה תגיד, שמע, יצחק עדיף שיתחתן קודם, ויוולד לו ילדים, אחרי זה נשחט אותו, בסוף לא תשחט אותו בכלל. אומר אברהם אבינו, החומר נותן לך לא לזוז. החומר נותן לך עצלות, אבל אני מתגבר על החומר. מה עושה אברהם אבינו? וישכם אברהם, מתי? בבוקר הוא בעצמו, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו, יוצאים לדרך. קדוש ברוך הוא אמר, לא שואלים שאלות. ופסען משה רבנו איך? בפסיעה אחת. למה משה רבנו פסע אותם בפסיעה אחת? כי משה רבנו לא היה לו מאבק עם החומר. איך כתוב? ותקרא את שמו משה ותאמר כי מן המים משיתיהו. אומרים המפרשים, משה רבנו נקרא משוי, על שם מה? היה משוי מן החומר. משה רבנו היה כולו מלאך, לא היה לו מאבק בין החומר למלאך שבו. אם הקדוש ברוך הוא אומר לו לעלות, אז אדם מסתפק. אדם עולה מדרגה, יורד מדרגה. עוד הפעם עולה, עוד הפעם יורד. עד שמגיע למעלה לוקח זמן. משה רבנו היה כולו היה רוחני, משה רבנו כולו היה מלאך, מן המים משיתיהו, הוא היה משוי מהחומריות. אומר לו הקדוש ברוך הוא תעלה, ופסען משה רבנו, איך פסע אותן? פסע אותן בפסיעה אחת. מזה נבין מה זה הריצה בכלל. הרי למה אדם רץ? ריצה ורצון, שימו לב, זה כמעט אותו אותיות, נכון? זה אותו שורש. ריצה ורצון זה אותו שורש. למה אדם רץ? ראיתם פעם אדם רץ למס הכנסה? הזמינו אותו לחקירה במס הכנסה, הוא רץ? הוא לא רץ. אולי רץ למס הכנסה לקבל החזרים, זה יכול להיות. אבל לרוץ למס הכנסה, אף פעם לא תראה אותו רץ. שולחים לו מיד לשלם כנס על מסכה, הוא רץ לשלם? הוא מגיש שרעור, לאט לאט, עד שהוא משלם, עד שהוא הולך, לוקח זמן. למה אדם רץ? למה שאדם רוצה, אדם רץ. אף אחד לא רץ לבנק, כן? אלא אם כן כבר הוא נהיה במינוס, או שהוא נהיה מוגבל, הוא רץ. אף אחד לא רץ לבנק לשלם, אין דבר כזה. להבדיל, בכדורגל רצים, לא? רצים לך 90 דקות. מה, הוא לא מתעייף? הוא מתעייף, אבל הוא רוצה לרוץ. זה יש לו תהילה, יש לו כבוד. ואם נהיה אחרי זה טקו, יש רבנו תם, עושים מערכה גם כן, לא? לפי רבנו תם, 120 דקות. הוא ממשיך לרוץ לך עוד 30 דקות, ורץ, ועולה, הוא לא מתעייף, הוא עייף, אבל הוא רוצה. דבר שאדם רוצה מה? דבר שאדם רוצה הוא רץ. מצווה לרוץ לבית כנסת, לעבודה אין עניין לרוץ, לבית כנסת יש עניין מה? יש עניין לרוץ, זה אומר לך דוד המלך, דרך מצוותיך ארוץ כי תרחיב ליבי, לכל דבר מצווה אני רץ, אני יכול ללכת לאט, אבל אם אני רץ למצווה זה מראה שמה? זה מראה שאני מחבב את המצווה, זה מראה שאני מעריך את המצווה. לכן אומר לך דוד המלך, חישבתי דרכי ואשיב הרגלי אל עדותיך. מה הפירוש? אדם נותן פקודה למוח ללכת לבנק, אז הוא הולך לבנק, נכון? הוא לא מגיע לבית כנסת. אבל דוד המלך אומר, אני באופן אוטומטי שאני נותן פקודה ללכת לבנק, אוטומטית אני רץ לאיפה? אני רץ לבית כנסת. למה? כי אני הרגלתי את עצמי לכל דבר מצווה, מה לעשות? לכל דבר מצווה לרוץ. דבר שאדם אוהב אותו, מה הוא עושה? הוא רץ אליו. דבר שאדם לא אוהב אותו, הוא לא רץ אליו. זה אברהם אבינו סמל הזריזות, ואל הבקר רץ אברהם, וימהר אברהם, וירוץ לקראתם, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן ואמן.